שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. מה שבעצם אני רוצה לעשות, ללמוד לכם היום טריק איך לשלב בין מיליון תמונות. אז אני הכנסתי לפה כמה תמונות לפוטושופ, אני אבחר את כולם, אני אעשה לו קצת קוטרול מינוס, אבחר את כל התמונות שלי, בואו ננעל את השכבה הזאת שלא תעצבן אותנו, ואני אבוא לכאן, קוטרול T לכולם, ואני אגדיל אותם שיהיו ממש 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 גדולות מעבר לכל הקובץ שלי. עושה לו עוד קצת קוטרול מינוס ונגדיל אותו ממש ממש יהיה גדול על הכל. מה שבעצם אנחנו רואים כאן שכל תמונה בעצם מילתה לי את הקובץ, כי בלרים בעצם אנחנו רואים את התמונה ביחס לקובץ שלנו. הנה הוא סיים עוד הטרנספורמציה. לאחר מכן מה שאני עושה לו זה קוטרול 0, כי בעצם אני ביצעתי כאן איזושהי התרחקות מסוימת, ואנחנו נעשה לו כאן קוטרול 0 רק שהוא יסיים פה את הטרנספורמציה. למי שלא יכול לעבור בין השכבות בצורה אוטומטית, יש לכם פה את כלי המוב, יש לכם כאן את האוטו סלקט, תסמנו לו וי קטן והכל יהיה בסדר, תעבור בין תמונות בצורה אוטומטית. אז הנה התמונה הראשונה שלי שהיא משפיעה על התמונה מתחת וככה הלאה. מה שאני עושה, אני בא לפה ופשוט אני מוריד לו כאן את השקיפות לכל אחד. אפשר לבחור גם את כולם ביחד ולתת פה לכולם את אותה השקיפות, לדוגמה נגיד 35. מה שקרה, נוצר לי בעצם שיקוף, כל תמונה משתקפת לאחרת, אתם יכולים לראות את זה פה, כל תמונה משתקפת, אם את התמונה הזאת אני אוריד עוד טיפה, אפשר לראות ממש את כל התמונות האחרות משתקפות. זהו, מקווה שהטיפ הזה עזר לכם, שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, והנה למדנו היום עוד משהו נחמד, איך אנחנו בעצם משלבים בין תמונות. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, ביי ביי. שלום, כאן חנוך מסולו לימוד עיצוב גרפי אונליין. אנחנו בעצם בית ספר שמלמד סטודנטים אונליין אחד ואחד. מה שאני הולך ללמד אתכם היום זה לקחת תמונה, להכניס אותה לתוך לב חמוד מדהים ולהשליך את זה על כל התמונות. אז יש לזה מספר שיטות, אני אלמד אתכם את שני השיטות. שיטה הראשונה זה לבוא לשייפים ולבחור לי איזשהו לב. יש לכם פה אין ספור אפקטים, יש לכם גם פה כל מיני שייפים שאתם יכולים לדלות או להוריד מהאינטרנט, ואני אבצע איזשהו לב חמוד, קטן, ממש לא משנה הצבע, כי גם ככה אנחנו צריכים רק את התוכן של התמונה. אני בא פה לשייפ ואני לוחץ לו קוטרול ומקליק, ואז אני מקבל את הבחירה שלו. ובעצם פה התפקיד של השייפ הסתיים. אני לוקח את השייפ הזה וזורק אותו לפח, כי אני לא צריך אותו יותר, שלא יפריע לנו לדברים אחרים אחרי זה. לאחר מכן אני בעצם מבצע פה פקודת מאסק, ואת המאסק הזה, הצורה של הלב, אני משכפל לכל התמונות. מה שקורה, הוא העביר לי את זה פשוט לכולם, את התמונה הזאת אני לא צריך. עכשיו מה נשאר לי? פשוט להזיז אותם, ואני יכול לראות בעצם מה שקרה לי כאן. ופה אני יכול להוסיף להם איזשהו אפקטים חמודים, לדוגמה הצללה, קו קונטור. בואו נעשה את זה על תמונה אחת, ואז אתם תראו איך זה בעצם עובר על כולם. באתי לראשונה, בואו ניתן איזשהו דרופ שדו קטן, ניתן טיפה לא יותר מדי, צל שאפקט שלא צריכים למשוך איתו כי אז יהיה מגושם, ממש בקטנה. אפשר לראות גם את הגודל, אם אני עושה את זה ככה בקושי יראו אותו, זה ממש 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 בקטנה. ואני אומר לו כאן סטרוק, אם אתם רוצים אתם יכולים לשדרג את זה גם באיזשהו סטרוק חמוד. אפשר גם להחליף לו כאן את הצבע, בואו נחליף אותו לאדום. ואני אומר לו כאן אוקיי, אז אנחנו בעצם רואים את האפקט שנוצר לי על התמונה, שזה בעצם גם סטרוק וגם הצללה. את אותם אפקטים מה שיצרתי פה, אני הולך להשליך על כולם, אני אלך למוב שלא יהיה לנו בעיות כאן, אפקט, עומדים על האפקט פה, ועם אלט אני פשוט משליך את זה על כולם. מאוד מאוד פשוט, אני לוחץ Alt במקלדת שלי, פה אין צורך, אני אעבור לכאן, Alt על המקלדת, על התמונה. זהו, עד כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, לימודים אחד על אחד בהדרכה פרטית ואישית לפי הקצב שלכם. ש...
שיהיה לכם המשך יום טוב, תודה רבה שהקדשתם לי מזמנכם לצפות בסרטון, להתראות, ביי ביי.